39, שקסטל הגיע לפה, האומן הראשון של גלי אקספאס זה ב-1919, זה יקחת פרנקל שאנחנו נגיע למוזיאון שלו, שמגיע מאוניית רוסלן, ומגיע לגליל. ירושלים לא מצא חן בעיניו, תל אביב לא מצא, והגיע וראה מקום כזה קסום, האומן הראשון שמתיישב אקספאס. בבית הזה שאתם נמצאים גר הצייר משה קסטל, מהציירים החשובים שחיו ויצרו בצפת. ומאחר ואבא שלי, אב את בן גוריון, הוא עשה 10 ילדים. ואני הייתי הבכור ל-10 ילדיו של אבי. ב-1964 פתחו את מלון רימונים. אבא שלי, הם עלו מהאי ג'רגה. אנחנו כולם צעירים פה, אבל מי שזוכר שבן גוריון תמיד אמר לעשות ילדים ולעברת את השמות. וסבא שלי, בשבילו, בן גוריון היה יותר ממשה רבנו, שהביאו אותו לארץ ישראל, באידיאלים שלנו. 8 אחים של אבא שלי, כל אחד עשה 10 ילדים. חוץ מאחות אחד שעשה 10. אז אבא שלי יצא, אבל אבא שלי זה מדיצקי, כל האחים שלו זה מדיצקי. ב-1964 אני עד לחור לתרלדה, ואני למדתי בבית ספר שקראו לו אגודת ישראל. היה לי גאודיה, פה זה הבית ספר פה, לא רחוק מפה. וכשפתחו מלון רימונים, חיפשו עובדות ניקיון. ואם אבא שלי עבד ב3 עבודות, בסולל בונה, שומר באתרי בנייה, ומחלק בלונים של גז. היינו רואים את אבא שלי רק ביום שישי בערב, שאימא שלי הייתה מורחת לו קצת שמן על הבלוטה שלו, היה עושה קידוש והולך לישון. אני נקראתי לשיחה שאימא שלי אמרה לו, תשמע, קוראים לאבא שלי עמוד. אמרה לו, תשמע, במלון רימונים מחפשים עובדות ניקיון, אני אלך לעבוד קצת בשביל לעזור לך. אבא שלי בשביל האגו שלו אמר לה, אמא, תלכי לעבוד, אני אשחוט אותך. ואז ב-1964, מי שזוכר, יצא סכין של הלחם עם השיניים הגדולות. ואני אמרתי לעצמי בראש, שאבא שלי עוד ישחוט את אמא שלי בגלל שהיא רוצה לעבוד, היא לא דיברה כלום. והיא לא הלכה לעבוד. מאחר ואני בספר זה לא היה מקום חביב עליי, הלכתי לעבוד. איפה עבדתי באותן שנים? האומנים. היה פה פולניה, רומניה, הונגריה, אודסה, בלרוס, אז כל הגרמנים. היה פה, אי אפשר לתאר את זה, ופעם אם נעשו סרט יבינו, אולי נכן לדעת על מה אני מתכוון. היה פה, אתה עובר, אתה מריח שני דברים, ריח של שמן וריח של קולוניה. אתם יודעים מה זה קולוניה? בוסת. רק צבעים של שמן. ואני הייתי ילד שהלך לעבוד אצל הציירים. האומנים הם קונצנטרים, גם אם אין להם מה לאכול הם רוצים לשרת. שאני הייתי משרת, אני על הדרישות שלהם, ולא רק אני, הרבה ילדים שענו על הדרישות, נקל להם את הגינה, גוזם להם, אחרי זה טובה להם את הקירות בכחול. התחברתי עליהם, היו שולחים אותי, היו קוראים לי פיד. היה פה אחד אדלר, שהיה מוכר פיד. היו שולחים אותי לעזר, תקנה לנו פיד, תקנה לנו צבע, תקנה לנו פה, תעשה לנו פיד על הגג, אז לא היה מזגנים, אז היו עושים פיד על הגג, בשביל בפיד יושבו לצייר. מזל מזלי שקסטל היה מהציירים עשה מחפק. אתם יודעים מה זה עשה מחפק? והוא ישב פה, ואני באתי לעבוד איתו, והוא הזכיר לי את זה, כשהלכתי לקנות ממנו את הבית, הוא הזכיר לי, הוא אומר לי, לך נזלת באח כל הזמן. אבל הזכרת לי את עצמי בחברון, בתור ילד. הוא מצא שיש בינינו דמיון. אז עבדתי איתו קצת, הייתי מנקל אותה, ותמיד הדלת שלו הייתה סגורה, והוא היה קורא לי לנקות לו את הבית, לקנות לו את הלימונים, יש פה לימונים ורימונים, ועבדתי אצל פרנקל, אצל לבנון, אצל אוסמן, היה פה חבורה יוצאת מן הכלל. בקיצור, הבית הזה היה של קסטל והוא נהרס. ב-87 הבית נשרד ונהרס קליל. והרבה בגלל קסטל שהוא לא בא לפה. היה גר בצרפת, היה גר בארצות הברית, היה גר בעקיבא רשת, הבית הזה מוזנח, נכנסו לפה ביטניקים, חלק העליון נשרף, הרס את החלק התחתון, וכשהוא העמיד את זה למכירה, היו באים אליו הרבה אנשים בשביל לקנות את הבית הזה.
והוא היה שואל אותם, והרבה צפתים, הוא היה שואל אותם שאלה פשוטה, במידה ונמכור לכם את הבית, מה תעשו עם הבית? אז כל אחד אמר את האמת, זה לא בית, זה חורבה, אנחנו נערוץ ונבנה חדש. הוא בלי סנטימנטים, הוא אומר להם, צוא החוצה. הוא לא רצה לשמוע את המשפט הזה. גם אשתו בילה, שעד היום היא חיה, חושב לקנה אבקה וצבע תצווה והכל יהיה בסדר. הם ככה בדמיון שלהם, לא הבינו שהבית נהרס לגמרי. כשאני הגעתי אליו, ב-1991, הוא גר בעקיבא אריאל, הוא כל כך שמח לראות אותי, ואמר לבילה, היום יום חג, ב-11 בבוקר. חיפש לשתות, הוא היה שותה, חיפש לשתות, אמר לה, יש לנו אורח, חשוב, תביא בקבוק ויסקי. היא פולניה, הביאה בקבוק ויסקי, שמה בשולחן, הביאה קורוסון ועקניות. אמרתי לו, משה קסב, זה לא מתאים לשתייה. הוא אמר לי, אתה תשתוק למה אם תיקח את הבקבוק. תראה לי שתשתוק. נכנסנו, שתינו קצת, אני שחור, והוא שחור, שנינו כבר נהיינו אדומים. ואז הוא שואל אותי את השאלה המתבקשת, ולא הכנתי שום תסריט. הוא אמר לי, יעקב, במידה ואני אקום לך את הבית, מה תעשה עם הבית? אתם צריכים להבין, אומן, אתם יכולים לראות אותו גורילה, אבל יש לו נשמה פנימית ונפש ויד עדינה, וקסטל היה כזה גדול וכזה... הסתכלתי לו על העיניים ואמרתי לו, אדון קסטל, שמור נא על הכחול שלך. לא אמרתי לו הבית הרוס, לא אמרתי לו הבית התמוטט, אמרתי לו, אדון קסטל, שמור נא על הכחול שלך. ולמה אמרתי לו את המשפט הזה? כי בתור ילד, הציירים פה, וגם הוא, כל הזמן חיפשו לצבוע בכחול. ומי שהכחול שלו יותר חזק, יותר יפה. וקסטל היה לו, תראו, יש סימנים עד עכשיו, היה לו טאץ' ביד, שהוא היה שם את ההפקה, הוא אומר, שם תצבע. ועוד סמן אותו דבר, היה להם משהו נגיע. וכל הסיפורים שאני מספר לכם, אתם יכולים לפגוש את אשתו, לספר לכם את זה אותו דבר. קסטל התחיל לפקוט. והוא אומר לי, תראה יעקב, כשאתה היית ילד ורצית לעבוד אצלי ועבדת אצלי, וכשלא היה לי עבודה, היית מביא לי לחם מאמא שלך, מקוסקוס, מציע לי תהני, מציע לי, ראיתי את המצוקה שלך, ראיתי את עצמי. ראיתי שאתה רוצה את החצי לירה או לירה בשביל לעזור לאמא שלך. ותמיד נתתי לך את זה. ואני רוצה שתבין דבר אחד, יעקב. שכל מה שאתה רואה אצל קסטל, אין כאומן, וכהישגים פיננסיים, הוא הגיע להישגים גדולים, והאומן היחידי שבאמת יצר לו שפה משלו, שפה אומנותי שלו, אומר לי, הכל בא מצפת ומהבית מצפת. כל הבזלת, אני האומן היחידי שהגעתי לוותיקן, בגלל שהייתי בקור הדין, והלכתי ומסעתי את האבני בזלת, וניתחתי את זה. ואני יודע שאתה איש שתשחזר את זה, אבל הייתה הבעיה על המחיר. הפולניה רצתה הרבה כסף. כל פעם שהפולניה נכנסה למטבח, הוא הוריד עוד משהו במשקל, הוריד עוד משהו במשקל. ומסתכל עליה, אומר לי יעקב, אמרתי לו, ואני עושה לו ככה. בסוף הוא הוריד כל כך הרבה, אומר לי, זה אתה כבר יכול לשלם. אמרתי לו, כן, כסף. אני יכול לשלם את הסכום. ובילה כל פעם רצתה, והוא הוריד. ואז הוא קבע לה, מה לבילה, את המשפט הזה. בזמני הבית היה בית מקדש, ויעקב יהפוך אותו לאחד. ואני לא מספר לכם את זה סתם. מיכל יודעת מה היה הבית הזה. הבית הזה היה אי חרבות, והיה התמזל מזלי שהיה לי את העובדים הנכונים, והיה לי את אילנה שלי, והיה לי את רוני שלי, שעזרו לי לעצב את זה. היו פה המשפחה של קסטל, אחיינים שלו, שלא האמינו מה שאני עשיתי פה, ואני שחזרתי את זה ואני משחזר. האומנות של קסטל אין לי, כי האומנות של קסטל מאוד יקרה, הוא נתן לי גם הרבה, מכרתי, ואני עוד יסיד. בעצם העובדה שאני מספר את הסיפור של קסטל, סימן שהוא עשה עסקה טובה. אני רוצה להגיד לכם, אני לא יודע אם זה המקום, אבל אני אגיד לכם, בידוי אישי שלי, אני עובר תקופה מאוד קשה, אני גם צריך לספר לכם בפרנקל, אז אני משאיר משהו לשם. אז אילנה שלי נפטרה לי, והצייר שאני עובד איתו 25 שנה שצייר,
טוב, שפרנסנו ביחד. הוא נפטר לפני 3 שבועות, קוראים לו רוני שפר, אתם תראו את העבודה שלו, ידיד רומניה. עזר לי המון, והיה חלק מהנשמה שלי. ושתי אנשים הכי מרכזיים והכי חשובים הלכו לי, אז אני צריך להתמודד עם זה, ואני משתדל. אני יודע ששניהם לא היו רוצים, גם אילנה וגם רולי לא היו רוצים שניכנס לזה.